אחרי שנפסלו כל הודעותיו של צדי, שנאשם בהצתת כנסיית דור מציון, הגיעו היום ההשלכות. הפרקליטות הודיעה שהיא חוזרת במכתב האישום נגדו ונגד נאשם נוסף. היום זה יום היסטורי וחשוב, ואני שמח שאחרי 3 שנים שבמהלכם נאבקתי ונלחמתי נגד ההתעללות, מחיתי ואמרתי שהיו עינויים, בית המשפט קיבל את עמדתי. הפרקליטות היום הבינה שלמעשה, אחרי שבית המשפט ביטל את כל ההודעות, אין להם ראיות, ולכן נאלצו לחזור בהם מכתב האישום, והנאשמים זוכו. הסיפור מתחיל לפני יותר מ3 שנים בחקירת פרשת דומה. צדי, אז קטין, נעצר, אך לא היה חשוד ברצח משפחת הוואבשה. אחרי ששתק בחקירתו, הוחלט ליצור סביבו תרגיל מדובבים יוצא דופן. מבנה בעכו הוסב לכלא מדומה, ושוטרים התחזו לאסירים עבריינים שהפעילו לחץ נפשי עצום על הקטין. ההגנה טענה כי המדובבים אימו עליו מפורשות, בין היתר באונס וברצח. הכל כדי לחלץ ממנו הודעה. הודעה כזו אכן התקבלה, והקטין הפליל גם את ינון ראובני, צעיר בשנות ה-20 לחייו שכבר נאשם בהצתת כנסייה אחרת, כנסיית הלחם והדגים. ראובני עצמו שתק בחקירתו, והרשעתו בהצתת הדור מציון התבססה על הודעותיו של הקטין. לפני כ-חודשיים בית המשפט פסל את כל ההודעות. השופטת מיכל ברנד כתבה כי התנהלותם של המדובבים הייתה בלתי הוגנת, בלשון המתה, פוגענית ומאיימת. היא יצרה אצל הנאשם מצב שבו היה נתון ללחץ וחש חסר אונים. הלחץ הנפשי הוא בעיקרו זה שהביא את הנאשם למסור את הודעתו. והיום הפרקליטות חזרה בה מכל האישומים, גם נגד הקטין וגם נגד ראובני, שנושא עונש מאסר על הצתת כנסיית הלחם והדגים. בהודעתה נמסר כי לא נותרו בידיה עוד ראיות שיכולות להביא להרשעתם של השניים. במקביל, מתנהל שלב ההוכחות במשפטם של אמירם בן אוליאל וקטין אחר שהורשעו בפרשת רצח משפחת הוואבשה. זו תגובת השבק. אנו מכבדים את החלטת בית המשפט ונמשיך לפעול לפי החוק והפסיקה כדי לשמור על ביטחון המדינה ולסכל טרור באשר הוא טרור, בלי קשר לזהות מבצעיו. יודגש כי שבק דוחה ניסיונות של גורמים בעלי עניין לעשות שימוש לא ראוי בהחלטת בית המשפט כדי לנגח את שבק ולבצע דלגיטימציה לפעילות הארגון בכלל ולפעילות של היחידה לסיכול טרור וחתרנות בקרב יהודים וזרים בפרט.